בטח הייתה לוקחת את התעודה של סתיו, כמו את התרגיל הידוע. אני זוכר שהיא נתנה לי פעם ראשונה לטעום שם בבוד קרד. מאז החיים שלי השתנו לטובה, רק לטובה. ואז היא עברה ליין. כאילו מאז שהיא השתנתה ועברה להיות בחורה ככה על רמה ושותה יין, זהו, כאילו כל העיניים תמיד עליה ואף אחד לא מסתכל עלינו יותר. מושכת עצמות לב. זה נכון. נכון ממש. העיני הייתה אייקון אופנה. תמיד זה היה כזה, תמיד היינו כזה, דבר וכזה, כל דבר כזה, איך יפה לי? יפה לי? תמיד מתייעצים את הכזה, יואו, זה נראה טוב, כאילו שזה יפה עליי. שקוד, אני נראה טוב. זה מחמיא לי? שקוד? כן, נראה שקוד בדרך. תפקוסית, תפקוסית. מי היה בשער תמיד? לא יודע. איינה, לא איינה. אורי, יש מצב. ביתה של היוני, פה! כולם היו ברוכים מהביתות שלה, וזה איך שהוא היה נכנס לשער. אז היינו משחקים בחתונה, שכזה כל בן לוקח פרח וצריך לבחור בת, וכל הבנים היו רוצים לבחור בעיינה, אף אחד לא שם עלינו, כאילו רק העיינה, היא עניינה את כולם. היא הייתה היחידה שחשובה אותי. גיא, חבל לך על הזמן, אני הייתי ככה, אבל בסוף הלל תפס לי אותה. היא אמרה לי אפילו כן. באמת? מצב. התחתנו לשלושה ימים. אין מצב, זה נדיר, אור. שתדע לך, זה היה שלושה ימים הכי מרגשים שלנו בחיים. אני גם הייתה העיניים, זה היה חזק אצלה, בלקסיקון. אוי, חמודה, מסכנה. אורי, עשו לה גז. אורי, נכון, דרש. אני אוהב אותך, אותך. אני אוהב. יוני עבדה במועדון החבר ובחברת כלים, עשינו שם שעות לפודיום. כל הכלים הנקיים והמבריקים האלה, כשאתה רואה את ההשתקפות של העיניים מכל צלחת, זה פשוט בא לך לקחת עוד פעם אוכל ולאכול שוב. רק בשביל להגיע עוד פעם. נכון, גם את הרגשת ככה? גם את הרגשת. הכל מושלם. ורואים שהמסירות ממש גבוהה. אחרי זה פשוט בא לך להשאיר את זה ככה ולמסתכל. הייתה התערבות לפי השמועה. צריך שמאור יהיה פה לאשר את זה. של אופק, מאור ומרי, המנצח צריך לשים 50 שקל. לא, כל אחד שם 50. שם על החתונה, לא נכון. מי שמפסיד, שם למישהו על החתונה. טוב. אוקיי. ברי אמר על שקד, אם הוא די בטוח. מי ברי, ברי? ברי. אני אמרתי. מיקי עיוור על פיפי, כי היה לימונית, והיה כאילו, היה שם ניצוצות. או, אני אוהב רציני. ומאור גם ניסה ללכת לבדוח, הלך על העיינה. לא משנה. וי, ניצחתי! עכשיו אפשר להתערב מי יביא ילד ראשון. בואו נתערב. בואו נתערב. מתי החתונה? מתי זה באמת? ב-26. יום שני. מה, אתם רציניים? היום 26, לא? לא, באיזה שעה זה?